שלום לכולם. אנחנו נשמע היום את הסיפור הטבח והמלך, אותו כתבה ג'וליה דונלדסון. כולנו יודעים שטבח זה מישהו שמכין אוכל, מישהו שלמד את זה, שיודע לעשות את זה בצורה מיוחדת. גם אנחנו יכולים להיות טבחים קטנים, להכין אולי סלט, אולי חביתה, אבל יותר חשוב מלהיות טבח זה לדעת מה אני אוהב לאכול. וזה בדיוק הסיפור שנשמע עליו עכשיו. היה מלך רעב. הוא היה מאוד רעב, והוא חיפש טבחית או טבח. הוא הזמין לארמון המוני טבחים, עם ספרי מתכונים, מחבטות וסירים. והטבחים אפו וטיגנו, בישלו וטיבלו, הקציפו, הקפיצו, קלו, צלו, אבל כלום, שום דבר לא עבד ולא הצליח. הביצה הזאת נוזלית לי מדי, הבשר לא רך לי מספיק, קר מדי, חם מדי, מר מדי, די. הג'לי מלוח, אין טעם לפאי, איום ונורא. המלך זעף, הוא טעם ורחרח, והיה כל כך רעב. אבל אז התגלגל ובא עוד טבח. מראש עד כף רגל שקשק ורעד. שמי שוקה, אמר, קצת חלוש, קצת איטי, אך חולם להיות טבח מלכותי. המלך חשב וליקק את שפתיו. אני רוצה פיש אנד צ'יפס, מתחשק לי. הרגע, עכשיו. דג עם צ'יפס, כן, זה מה שאני רוצה בדיוק. אבל דג, מאסטר שף, צריך קודם לדוג. הצילו! קרא הטבח המבוהל. לדוג? בלב הים? אין לי אומץ בכלל. ומה אם היא נחת לי ברשת כריש? ואם הסינר שלי ירטב, אוי זה עסק ביש. הברכיים כושלות לי שוקה שקשק, ורטט ורעד בלי הפסק. טוב, אני כבר אדוג, המלך ויתר, והוא דג, ונהיה רעב עוד יותר. אוקיי, דגנו דג, אמר, ועכשיו לפי התור. תפוחי אדמה, קדימה, לחפור. קרא הטבח המבוהל. לחפור? לחפור? בשדה? אין לי אומץ בכלל. תולעים חרקים, נמלים, הללי. יעלו ויזחלו לי לתוך מכנסיי. ידיי מזיעות כבר, שוקה שקשק, ורטט ורעד בלי הפסק. טוב, תן לי לחפור, המלך ויתר. הוא חפר ונהיה רעב עוד יותר. ושוב הוא פנה לטבח הנבוך. קח בבקשה את הסכין ותתחיל לחתוך. תפוחי אדמה, כמו שצריך. הצילו! קרא הטבח המבוהל. אני לחתוך בסכין? אין לי אומץ בכלל. זה מסוכן, זה חד, ואולי יפצע, דופק לי הלב. ותדעו לכם שזה חשוב. באמת, שמתעסקים במטבח, צריך לשים לב שיש דברים שלא מתאימים לילדים. אנחנו יכולים לערבב את הסלט, אנחנו יכולים אפילו לנסות לשבור ביצה, אולי להכין איזה משהו ביחד עם אמא, אבל לבד לא מדליקים אש ולא נוגעים בכלים מסוכנים. המטבח צריך להיות מקום מאוד מאוד עדין, שאנחנו יודעים בדיוק מה עושים, לא עושים דברים לבד. והטבח הזה, למרות שהוא טבח, הוא פחד. אז המלך אמר, די, הבטן שלי ריקה, ואני ממש רעב, אני אחתוך בעצמי את תפוחי האדמה. טוב, אחרי שהמלך עשה, אמר המלך, הנה המחבת, תתחיל לטגן. הצילו! אמר הטבח המבוהל, לטגן? על האש? אין לי אומץ בכלל. השמן יכול להשפריץ, לטפטף, ואולי הוא יחתים, יעשה לי כתם על הכובע של השם. שוקה שקשק ורטט ורעד בלי הפסק.
טוב, אמר המלך, אני אתגן כבר לבד, ותיגן בקלילות פיש אנד צ'יפס ומחבת. ואחרי שהכין והגיש את הכל, הוא אמר לטבח, בוא נשב לאכול. טעים! התענג הטבח על כל ביס. מנה נהדרת! המלך הכריז. הדג זהבהב והצ'יפס כמו פריך, הטיגון, הטיבול, הכל כמו שצריך. המלך אכל וסבא וגייק, ואמר בחיוך לטבח המשקשק, איחולי, ברכותיי, שוק השוק ידידי, נבחרת להיות טבח מלכותי. אתם מבינים? המלך כל פעם שהכינו לו, זה לא היה לו טעים, זה היה לו מלוח, זה היה לו מר, אבל כשהוא עשה את זה בעצמו, כשהוא השקיע, כשהוא התאמץ, כשהוא עשה מה שהוא רוצה, זה היה לו הכי טעים בעולם. אנחנו תמיד צריכים לזכור שגם בתור ילדים, אם אנחנו נבחר ונעשה מה שאנחנו רוצים, זה תמיד יהיה לנו יותר טעים, וזה תמיד יהיה לנו יותר מתאים. אז אנחנו יכולים לבחור אם להוסיף קצת מלח, אנחנו יכולים לבחור מה אנחנו רוצים לאכול, אם אני רוצה דווקא את העגבניה, או דווקא את המלפפון, וגם כשאנחנו עושים דברים אחרים. אם אנחנו מחליטים לצייר או לצבוע, כדאי שנעשה את זה כמו שאנחנו בוחרים, כי אז זה יצא הכי טוב והכי מתאים למה שאנחנו בוחרים. שיהיה לכולם יום טוב.